כתוב שקשים מזונותיו של אדם כקריאת ים סוף. ועיקר מזונותיו של אדם זה רק שהוא נשוי. למה? כי צריך בביתה. וזהו, אז כשהוא נשוי זה נכפל בקיטור. אז זה המזונות, המזונות זה המן. זה נכפל בקיטור, זה הנשוי. כי הכפת זה הנשוי, כפת זה נשוי. אדם מתקפל, זה נקרא נשוי. סוגיית מה זה הפרנסה, והמזונות זה ההתקפלות שלו, שהוא בעל שספרנו את המזונות. הרי מתי הוא חייב במזונות? לאשתו, נכון? נכון, מזונות זה אשתו, אז מזונות זה אשתו. הווה אומר שעשה מכולי חלום, חלב חיטים מסביח, אומרים, אומר את הגמרא, שלום בית זה חלב חיטים. אבל זה קשור, זה קשור. זה רוצה מילת מילה מנהור. כבר בקיטור זה הכיף. אנחנו אומרים באבן העזר שכתב...